נקדיש את הלימוד לרפואת הבוגר שלנו שנפצע חן חן אריאל בת בן אילנית בתוך שאר חולי ישראל בעזרת השם. פרשת ויחי, מעשה המעבר מאבות לבנים, מאנשים יחידים לציבור. הפרשה שלנו עוסקת במעבר הדורות. כשחז"ל אמרו לנו יעקב אבינו לא מת, מה הוא בחיים? אף זרעו בחיים. מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים? באו להגיד לנו את היסוד של ההמשכיות של אב הבנים. יחד עם זה, פרשה זו סתומה. מי ששם לב כשהגביאו את ספר התורה, ושנוהגים להראות איפה הפרשה, בויחי זה מסובך לזהות את זה. פרשה זו סתומה, היא לא מתחילה בפרשייה פתוחה. לפי שכיוון שנפטר יעקב אבינו, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השיעבוד. אז הקושי של הפרידה מיעקב, ובכלל מדמויות הענק היחידיות של האבות. מצד שני, מה זרעו בחיים אף הוא בחיים. אנחנו גם יוצאים לגלות ארוכה. והחשש בכל הדברים האלה זה הפיזור. פיזור של כוחות. פיזור בגלות, בארבע רוחות השמיים. צריך לעשות עבודה של שמירה על קשר. איך גם כשמתפזרים, קשורים, איך האחדות שורה גם כשאתה לא במקום אחד, גם כשאתה לא באדם אחד, אתה מתפזר להרבה כוחות, מתפזר להרבה מקומות. וזה מה שמטריד את יעקב. אולי. על הרקע הזה אפשר להתבונן בפעולות השונות שיעקב אבינו פועל בפרשה שלנו, במימד הזמן, במימד האדם, במימד המקום. שלושת הממדים האלה אנחנו מתייחסים אליהם בפרשה. הפעולה הראשונה היא במימד המקום. ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירכי, ועשית עמדי חסד ואמת. אל נא תקברני במצרים. אז רש"י מביא כל מיני טעמים של חז"ל
סופה להיות הפרה קינים, גלגול מחילות, שלא יעשו לי עבודת אלילים. כל אלה צריכים מיון, אני לא יודע להסביר אותם. אבל פשטם של פסוקים בסופו של דבר מורים על הדאגה שקבורת יעקב תהיה בארץ ישראל. כי הפסוק לא רק אומר לא במצרים, אלא איפה כן. ושכבתי עם אבותיי, ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם. כפי שקורה בהמשך הפרשה, יעקב נקבר במערת המכפלה. אז הנה נקודת הריכוז בממד המקום. אתם הולכים להתפזר, להיות מאוד רחוקים, למשך שנים רבות, אבל תדעו לכם שאבא קבור במקום אחר, אבא קבור במערת המכפלה. ואם אבא קבור שמה, זאת אומרת ששם המקום שלנו. אנחנו ארעיים פה, זמניים פה, שהקבורה הרי מבטאת את מקום הקבע. גם הקניין הראשון, דיברנו על זה בעבר, הקניין הראשון של עם ישראל בארץ ישראל, זה מקום קבורה. וכל הקושי שבדבר, זה הדבר הכי קבוע. חקלאות, אפשר לעקור את העצים, זה משתנה, בניינים, נו. קבורים, זה המקום. ומאז ועד היום, לאורך כל הדורות, יהודים עלו לארץ כדי להיקבר. ועל הרקע הזה, התנצלותו של יעקב על קבורת רחל, כפי שרש"י מביא, אף על פי שאני מטריח עליך להוליכני להיקבר בארץ כנען, ולא כך עשיתי לאמך שערי מתה סמוך לבית לחם. ידעתי שיש בלבך עליי, אבל דע לך שעל פי הדיבור כבר תהיה שם. שרחל תצא על קברה ובוכה ומבקשת עליהם רחמים, שנאמר הכל ברמה נשמע, והקדוש ברוך הוא משיבה, יש שכר לפעולתך, נאום השם ושבו בנים לגבולם. אז יש גם כוחה של רחל, צריך הרבה להתבונן בזה, מאותת לעם ישראל, גם כשהוא מתפזר, יש שם איזה מישהי שדואגת להם לשוב. ולא בכדי המהר"ל בנצח ישראל בפרק הראשון, שעושה את ההבחנה בין גלות לגאולה, אומר המהר"ל, ההבדל בין השורש של גלות לגאולה, זה ההי לעומת האלף. אלף, תודה רבה. אלף זה אחדות, ריכוז. היי, זה ארבע רוחות השמיים. עם נקודה באמצע. אפילו שמו לי קו כאן. האלף הוא האחדות והקיבוץ מן הפיזור. אבל ג' למד ה' הוא בה' שהוא פיזור, והפיזור הוא בדלת רוחות, וגם באמצע. אף שהאמצעי אינו פיזור, דבר זה מה שיש בהם האמצעי בא להורות, כי נשאר בישראל כוח אחדות וקיבוץ. אז גם כשאנחנו מפוזרים, האמצעי מאחד ומקשר הכל. ומיד מביא המהר"ל את המדרש. ובמדרש, מה ראה יעקב אבינו לקבור את רחל בדרך אפרת? אלא צפה שהגלויות עתידות לעבור שם וקברה שם כדי שתבקש את הרחמים על בנה וכו'. כי האישה תיקרא בית, כי רחל הייתה עקרת הבית. בכל מי שנקרא בית כולל ומאחד הכל, כמו שהבית כולל הכל ומאחד כל אשר בתוכו. לפיכך נקראו ישראל על שם רחל, ושהייתה עקרת הבית של יעקב. לפיכך אמר שנקברה רחל בדרך,
אני מדלג, נשאר בישראל כוח המאחד את ישראל. רק שאינו בפועל רק בכוח. לכן רחל, שהיא הכוח המאחד את ישראל, שהכל ישראל נקראו על שמה, נקברה בדרך. אחר מבקשת רחמים עד שיהיו ישראל מקובצים בארצם לגמרי וכולי. בשביל אותו כוח המאחד ישובו ישראל מגלותם. אז הנה הפעולה של יעקב. הוא קבור בארץ, והכוח המיוחד של רחל כעקרת הבית, קבורה בדרך ושומרת על הזהות. הזהות, ההשתייכות, כשברור לכולם שהם בני רחל, שהם, יש פה את עקרת הבית, עיקר הבית, כולם קשורים לשם. יש פה כמובן סודות, אבל כל זה נקשר לפעולה הזאת של הריכוז, של שמירת האחדות, שמירת השייכות, גם בתקופה של פיזור. ולכן יעקב גם כן פועל פעולה נוספת. אני פה מדלג על סוגיית אפרים ומנשה, שצריך לברר את העניין של יוסף על הרקע הזה. זה אולי קשור לסוף הפרשה. וימות יוסף, והחנתו אותו, וישם בארון במצרים. כך מסיים ספר בראשית. צריך להבין את זה. אז יש פה פרשייה שצריך עוד להבין. אבל החלק השני שפועל יעקב, זה אחרית הימים. יקרא יעקב אל בניו ויאמר, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. רגע. אז יש פה סוגיה, מה בדיוק הוא התכוון, חז"ל אומרים, הוא רצה לגלות את הקץ ונסתה ממנו. יש פה איזו סוגיה עלומה. אבל הנה יש לנו את ההתאחדות של הזמן. גם בממד הזמן יעקב מנסה וחפץ לדבר על ימות המשיח. לצייר, להנחיח בתודעה את ההתקבצות המחודשת, את אחרית הימים. את זה שאנחנו לא הולכים לאיבוד. אחרית הימים היא הקץ. הקץ והגאולה. וכאן עכשיו, ביציאה לגלות, יעקב רוצה לחקוק את תודעת הגאולה. יש גאולה, הכל הולך להתקבץ בחזרה. במובן הזה, היאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. היקבצו, צריך להקשיב ללשון, ההתאספות, ההתקבצות. וכאן אי אפשר שלא להזכיר את דברי רבי יהודה אלקלעי, שהזכרנו כמה פעמים, שרבי יהודה אלקלעי אומר ששיבת ישראל לארץ היא גילוי השכינה ואחדותו יתברך. כי כאשר אנחנו מפוזרים, חס ושלום, כאילו שם שמיים, גילוי כבוד השם מפוזר. ולכן כדי לגלות את אחדות השם יתברך, כדי לגלות את ייחודו, אנחנו חייבים לחזור לפה, להיות גוי אחד.
וכך מפרש הרב יהודה אלקלעי, רב יהודה אלקלעי, את הפסוק שאנחנו אומרים פעמיים בכל יום. שמע ישראל, שמע מלשון התקבץ. כי לשמוע משמעותו בלשון המקרא גם כן לאסוף. וישמע שאול את העם, ויפקדם בתלאים. מלחמה הראשונה של שאול בבני עמון, כמדומני, הוא אוסף את כל הציבור. נדמה לי שהביטוי שם, וישמע שאול את העם, איך כתוב? פה. של סער, יש לו פה תנ"ך. אם אני לא טועה, הלשון וישמע, משהו כזה. הנחש האמוני. לא, אז זה לא במלחמה הראשונה, אז איפה זה? איפה הפסוק הזה? מה? תתוו? תתוו כמה? במלחמה נגד המלאק, סליחה, טעיתי. וישמע שאול את העם ויפקדם בתלאים. וישמע עניין אספה, הבא בשמיעת קול המאסף, אומר המצודות ציון. אתה משמיע לכולם את הקול שלך ואוסף אותם. אז אומר רב יהודה אלקלעי, ככה אנו צריך לכוון גם, לפחות גם, בפסוק, שמע ישראל, כוונה, התקבץ ישראל. ואז יהיה השם אלוקינו, השם אחד. כשאנחנו נתקבץ, אחדותו יתברך תתגלה. אז שמע ישראל, תתקבץ ישראל. רק אז יהיה השם אלוקינו, השם אחד. והרי הפסוק הזה נרמז בדברי חז"ל, בפרשה שלנו. ביקש יעקב לגלות את הקץ, נסתה ממנו. אמר שמה יש במיטתי פסול, ואמרו לו בניו, שמע ישראל. ופה המשמעות כמובן, ישראל. אבא ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, כשם שבלבך אין אלא אחד, כך בליבנו אין אלא אחד. בסדר, יש פה עכשיו כמובן משמעות שונה. המדרש חז"ל מדבר על האחדות שבמימד האדם, דיברנו על שלושת הממדים. אומרים עם ישראל הקדוש לאביהם, כמו שאתה אחד ואתה חי את הרוח האחת שקיבלת מאבא, יצחק ומסבא אברהם, כך בליבנו אין אלא אחד. אנחנו שונים, אנחנו מגוונים, אבל כולנו נושאים את הרוח האחת שלך. אז אותו פסוק שאומרים השבטים לפי מדרש חז"ל פה, מתפרש לפי רבי יהודה אלקלעי על מימד המקום. שמע ישראל, תתאסף ישראל. רק אז יהיה השם אלוקינו, השם אחד. כמובן זה מביא אותנו לנקודה של האחדות. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? רק שנתאחד באמת, ככל שנתאחד באחדות שורשית ועמוקה, אז נזכה לאחרית הימים. יאספו ואגיד עליכם. אתם רוצים לזכות לאור שיבקע באחרית הימים, יאספו. כמו שכתוב בשלה, אפשר רגע שלה על פרשת שבוע. תבין את המהדורה הפחות חדשה, אני יותר רגיל אליה.
זה חלק ד' אני חושב. לא משנה, אפשר גם אצלנו, מקווה שאני אסתדר עם זה. אסתדר, מקווה שאני אסתדר עם זה פה. יאספו ואגיד עליכם. את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, ביקש לגלות להם את הקץ. על כן אמר לשון יאספו, כי אי אפשר להקץ שיבוא כשיש ביניכם שנאת חינם. רק צריכים אתם להיות כולכם באספה אחת ובאגודה אחת. אתם רוצים לזכות לאחרית הימים? יאספו! ואגיד עליכם, אי אפשר להקץ שיבוא כשיש ביניכם שנאת חינם. צריכים אתם להיות כולכם באספה אחת ובאגודה אחת. אחרי זה הוא אומר עוד משהו, לא זכרת את זה. רמז להם תוכחת מוסר על לשון הרע, מלשון ואסף המצורע בא מכוח לשון הרע. יאספו ואגיד עליכם, שלא יהיה בינינו לשון הרע, נהיה כולנו באגודה אחת, ובאהבת עולם, באהבה רבה. אז יש פה עבודה. עבודה כל הזמן לראות, להיות מחוברים אל השורש המאחד, גם בציפייה לישועה, גם ביחס שבין אדם לחברו, גם בקשר לארץ ישראל, גם בקשר לרוח, לאמונה, לייחוד השם, כשם שבלבך אין על אחד. כל התחומים, כל הסוגיות סובבים מסביב לנקודה אחת. להיות מקושר אל השורש האחד. באמונה, כשם שבלבך אין על אחד, ביחסים בינינו לבין חברינו, יאספו ואגיד עליכם, בפיזור של המקומות וארץ ישראל. זאת פעולה שחורזת את כל התחומים. וכל זה נחקק כשיטה לדורות. שיטה לדורות. תל תלפיות, כל עם ישראל לדורות מתפלל לכיוון ארץ ישראל. לא משנה איפה שאתה נמצא, הופך פניו לכיוון ארץ ישראל. מה הפעולה הזאת חוקקת בתודעה לדורות? ליבי במזרח. אנוכי בסוף מערב. ברור לכולם. אם היה לנו עכשיו איזו תמונת, כמכל, עכשיו ברוך השם הרבה פה, אבל בזמן הגלות, אם היה לנו תמונת לוויין, אז לא היו רואים תמונה של עם מפוזר, רואים תמונה כזאת של כולם, כמו תל תלפיות, תל שכל הפינות פונים אליו, כולם לשם. זה עם מאוד מרוכז, מאוד מחובר. אין לנו צילום לוויין כזה. וזה מה שקורה. זו השיטה שיעקב חוקק פה, ואחרי זה ממשיכה לדורות. ליבי במזרח. אתם יודעים שיש ביטוי כזה בעולם הישיבות, או ב... לא משנה, מזרח. אתם יודעים מה זה המזרח? כאילו, המזרח של בית המדרש. זה כאילו כדעת הרב אילן, כמו שאומרים. המזרח. למה זה מזרח? מאיפה זה הגיע הביטוי הזה? כי זה ביטוי מהעולם הליטאי באירופה. באירופה, הקדימה של בית המדרש היה בצד מזרח. כי אירופה היא מערבית לארץ ישראל. אז כמו שאומר רב יהודה לוי, ליבי במזרח. זה היה פונה כך. זאת אומרת, פה למשל צריך להגיד, הדרום של בית המדרש. הדרום, הדרומים, מי שגר בגוש עציון, הצפונים של בית, הצפון בית המדרש. אבל זה נהיה הביטוי המזרח, כלומר, הפרונט. למה? כי גרו באירופה, זה ככה זה היה בנוי.
ליבי במזרח. זה אני שם ביטוי המזרח. בכל מקרה, זה מה שרבי יהודה לוי שר. ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב. זה כמובן מזכיר את הדברים שהזכרנו כמה פעמים. מה שכתוב ברשי. ואחר כך ממשיך את זה. רבי אלעזר הזכרי בעל הידיד נפש. בספרו ספר חרדים. שכאשר יעקב אבינו נפטר, גם את ההלוויה שלו הוא בונה בצורה מאוד כביכול מסודרת. חז"ל אומרים, וישאו אותו בניו, ויעשו בניו לא כן כאשר ציוום. מה הוא ציווה אותם? וישאו אותו בניו ארץ כנען. הוא סידר טוב מאוד את מסע ההלוויה שלו. שכך ציוום. אל יישא מיתתי לא איש מצרי ולא אחד מבניכם שבנות כנען אלא אתם. וקבע להם מקום. ג' המזרח וכן לדלת מוחות וכסדרן למסע של מחנה של דגלים נקבעו כאן. לוי לא יישא שהוא עתיד לשאת את הארון. יוסף לא יישא שהוא מלך משף ורמי ותחתיהם. וזהו איש על דגלו באותות. זאת אומרת שיש לנו בפרק ספר במדבר את הדגלים שעם ישראל מסתדר, מתארגן, איש על דגלו לאותות, כולם מסתדרים בצורה מאוד מאוד מסודרת, מאוד מאוד מתוכננת מסביב למשכן. השיטה הזאת נבנתה כאן בהלוויה של יעקב אבינו. השבטים בנויים, מסודרים, יעקב הוא המשכן, הוא הלב, כשם שבלבך אין על אחד. וכולם מסביבו. כולם מרוכזים מסביבו. במדבר לוקחים את השיטה של יעקב, אומרים, יעקב חקק שיטה. הוא עושה את זה פעולה חינוכית לדורות. ומכאן ממשיך רבי יהודה, רבי אלעזר הזכרי, שגם אנחנו בגלות, כשאנחנו מכוונים את התפילות שלנו לתל התלפיות, וכולנו מרכזים את הפנים שלנו, את המחשבות שלנו למצרים, לחזלום, לירושלים, הרי אנחנו כדגלי המדבר. אנחנו מעין דגלי המדבר. יש פה שיטה חינוכית לדורות, שהיא בסוף הביאה אותנו לכאן. עם ישראל כאן עכשיו חי וקיים, הולך ומתקבץ, בגלל שיטה חינוכית כזאת שיעקב אבינו פה בונה מתחילת הדרך לדורות. שהרוח האחת והמקום האחד והאמונה האחת תלווה אתכם לאורך כל הפיזור. ואז לפיזור יהיה תפקיד. יש תפקיד לפיזור. יש תפקיד לגלות אפילו. בתנאי שהיא, תזכור שהיא גלות. אם לרגע אחד תחשוב שזה המקום שלך, הלכת לאיבוד. אבל אם תזכור את ירושלים ולאיפה אתה מכוון, אז גם לסיבובים שעשית, כמו שאומרים היום, עשה סיבוב. יש כל אחד וכל אנשים שעושים, עוברים סיבובים, אומרים היום. באמצע הסיבוב, בתחילת הסיבוב, בסוף הסיבוב. עם ישראל עובר סיבובים. ויעשה ואלוקים את העם. יש כל מיני סיבובים שאנחנו עוברים. מסובב הסיבות. יש לזה תפקיד לכל הסיבוכים וכל הסיבובים. אבל צריך את המצפן הפנימי שיעזור בסוף לחזור, לגמור את הסיבוב. לא הולך לאיבוד בדרך. יעקב אבינו חוקק את המצפן הפנימי הזה שימשיך הלאה. ואז לכל הסיבובים האלה יהיה תפקיד. לגלות מצרים יש תפקיד. ולפיזור של הכוחות יש תפקיד. וזה מה שמתברר בהמשך הברכות של יעקב. זה טוב מאוד שאנחנו לא אחד. זה טוב מאוד שאנחנו מגוונים. אנחנו 12 שבטים. צריך שיתפזרו הכוחות. כי צריך לפנות אל כל תחומי החיים. צריך המון כישורים. אבל כשזה מתחיל להתפזר זה מאיים. אולי נשמור את הכל. סגור, הרמטי, חד גוני. זה יותר בטוח.
אבל אתה לא גואל את העולם. כשגואל את העולם, אתה חייב להתחיל להתפזר. יש בזה סיכון. כמו שהרב כותב בספר אורות, יש פה. וזה באולי כל הפרשה שלנו, מה שאנחנו מדברים עכשיו. ברב את הביטוי, כשהחיים פורחים, כשיש להם גילויי היצירה והמדע הרואים, אי אפשר כלל שהדעות תהיה נקבות רק על פי מטבע של סגנון אחד. מטבע אחד וסגנון אחד. אתה רוצה חיים פורחים? אתה רוצה לגאול עולם? אי אפשר שכולם יהיו אותו דבר. אי אפשר כלל שהדעות תהיה נקבות רק על פי מטבע אחד וסגנון אחד. צריך הרבה גוונים. 12 השבטים הם 12 הבסיסים של הגוונים. משם כנראה יש עוד הרבה גוונים. מישהו יודע כמה חסידויות יש? שמעתם פעם? אתה יכול לרשימה? אתה אנשים מכירים גור, חבד, ברסלב. בלז, ויז'ניץ, סרט ויז'ניץ. וכן הלאה. רחם סטרויבקה, ארלוי, ארווייס, כל ה... כמה גוונים, מה זה משנה, על מה אתם מתבטאים? ואצלנו אין? הוא, סליחה שאני ציני, הוא קווניק, אבל לא לגמרי, הוא קצת כך, הוא מהגוון הזה, הוא גושני כזה, הם ירוחם, הם זה, זה חל באמצע, הוא, תפסיקו, תתאחדו כבר, ברור שנתאחד, אבל זה טוב שיש גוונים, זה טוב מאוד שיש גוונים. וכל אחד צובע את ה... מוסיף את הצבע שלו. מוסיף הרב. אבל כל זהו כשיש להם, עם היצירה והמדע החופשיים, הבסיס היסודי של רוח האומה היחידי, של השאיפה אל הטוב האלוקי המונח בטבע נשמתה. גיוון זה נפלא. בתנאי שיש להם, עם היצירה והמדע החופשיים, מה יש להם? הבסיס היסודי של רוח האומה היחידי. של השאיפה אל הטוב האלוקי המונח בטבע נשמתה. שיהיה ברור מי אנחנו, מה אנחנו מחפשים. רוח האומה, להיות נאמנים לרוח האומה היחידי של השאיפה אל הטוב האלוקי המונח בטבע נשמתה. כשם שבלבך אין אל אחד, כך באין בלבנו אל אחד. שמע את זה יעקב הזקן ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם. הנה, אני יכול להמשיך, יכול לשחרר. תפקיד של אבא לשחרר לפעמים. מה עבודה של אבא? האם אבא רוצה לעשות תעתק הדבק? הוא כל כך מאמין במה שהוא בנה, הוא רוצה שהבן שלו יהיה כמוהו. הבן שלך לא יהיה כמוך. הוא גם לא אמור להיות כמוך, כי אחרת חבל על הכוחות, של מה הקדוש ברוך הוא שולח. ביטוי כזה חוזר על בדיחה פעמיים, לא במובן שלי. הקדוש ברוך הוא לא שולח את אותם כוחות בשביל שום אותו דבר. אבא צריך לדעת לשחרר. אז הרוח של האבא צריכה להיכנס עכשיו ב-DNA של הבן. והבן אחרי זה יבנה את הצורה שלו, את הגוון שלו, את החידושים שלו. ומסתום יהיו דברים שאולי ישונה מאבא. אבל הוא היה. הרוח. זה הפעולה שיעקב אבינו פועל. ואז הגיוון מביא ברכה. הכוחות השונים המתפזרים. והרי זה חלק מה שקורה איתנו בגלות. אנחנו הולכים ומתקבצים. יש מרוקאי ואמריקאי, ויש טוניסאי, ויש תימני, ויש גם פולני. לא משנה, יש אין ספור. גלות אתיופיה ועוד. כל אחד מביא משהו. הם מתחתנים אחד עם השני, יוצאים עכשיו יצורים משוכללים כאלה. אני נוגע בדבר, אני... יצור תערובת, מה שנקרא, סליחה על הביטוי. אבל כל אחד מאיתנו באיזשהו מקום הוא מזוג עכשיו של איזה תבלין שמה. מתחילים ללכת אחורה, הסבתא רבא הגיע מפה, הוא הגיע בכלל משם. זה... כל אחד מאיתנו איזה תבלין, איזה מרק כזה של כל מיני כוחות שמשתכללים פה ומתגוונים פה. נפלא. אחרת היה משעמם.
וכולם מרוכזים מסביב לרוח ישראל סבא. זו העבודה שלנו. אתה לא יכול לעצור את הגיוון, אבל אתה צריך כל הזמן להילחם על זה שהגיוון הזה יהיה מחובר לכשם שבין בלבך אין אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד. רוח האומה היחידית. שהגיוון הזה לא ילך לאיבוד. ואז יעקב אבינו יכול לשחרר, להעביר הלאה. לשלוח את השליחים שלו למשימות שלהם. כפי שאנחנו תמיד נוהגים להגיד כאן, והרבה הם דורשים את זה בפרשת השבוע כמובן על יוסף, משם רואה אבן ישראל, אבן, קוראים חז"ל, האב, בן. משם רואה אבן ישראל, אבן, אב ובן. כל אבן בנויה מאב ובן. מישהו אמר לי שהאבן זה הסוגיה של יעקב אבינו, מתחילת דרכו, אוסף את האבנים, וזה, יש פה איזו סוגיה מרתקת. המעבר בין האב לבנים, זה יעקב. האב חודר בתוך הבן, בנייה אבן. היה פה לפני, לא זוכר, חודש, חודש וחצי, דיבר הרב ויצן, שליטה. הוא דיבר על איך אנחנו מגלים עכשיו את הבנים שלנו, על להשיב לב אבות על בנים. איזה בנים יש? איזה בנים מופלאים יש לנו. האבות מסתכלים על הבנים. בנים מיוחדים. איזה רוח יש לבנים האלה. איזה עוצמה. איזה מיוחדות. איזה חידושים. איזה שיגונות. האבות מגלים את הבנים. יפה כוח הבן מכוח האב. וכמובן שני פירושים. יפה כוח הבן יותר מכוח האב. ויפה כוח הבן מכוח האב, מתוך כוח האב. כשהבן יונק מהאב, יונק מהאבא את הרוח, את האמונה, כל המשאלות הלב. אחרי זה מביא אצל הדגם המשופר שלו. אחרי הדורות משתפרים והולכים. הדגמים הולכים ומשתפרים. כשהבן הוא מכוח האב, אז הוא גם יפה, יותר מכוח האב. הוא יביא דגם יותר משופר, יותר משוכלל. ישים לב לעוד פרטים שצריך לשכלל אותם, שצריך לדייק אותם. אז הוא מכוח האב, ואז הוא גם יותר מכוח האב. ומכאן אנחנו יוצאים לספר שמות, ספר הבנים. זה לא יהיו דמויות העל, ענקי הרוח, יש לנו את משה, זו דמות מיוחדת בפני עצמה.
אבל ענקי הרוח והמידות, כפי שמתגלים לנו באבות, התגעגע אליהם. הבנים, באופן גלוי, זה יותר קטן. אנחנו לא פוגשים את אותה ענקיות שהייתה לנו באבות. ואנחנו פוגשים גאולה. הבנים מתפזרים להרבה פינות. הם יכולים לגלות תורה, יכולים לגלות משפטים, דרכים. זה הופך להיות עם, ציבור. זה גאולה. ספר שמות נקרא ספר הגאולה. הנציב אומר, בהקדמה לספר שמות, שאחד מהשמות שמופיעים בגאונים, ספר שמות נקרא הספר השני. ככה הגאונים קראו לספר שמות, הספר השני. מה יקרא הספר השלישי? ספר שמות זה הספר השני. אי אפשר לפגוש את שמות בלי בראשית. מאידך גיסא, האבות הם אבות בגלל שיש בנים. כמו שהרב ציודה היה מדגיש בשיחות שלו. כל תשוקת האבות זה שיצאו אל הפועל הבנים. אבות זה אבות לבנים. והבנים הם כל כולם בנים כי יש אבות. זה רק הספר השני. אנחנו מושתתים על הענקיות של האבות. אבל כל הענקיות של האבות הזאת משתוקקת לבנים. מתחיל להתפזר. מתחיל להתפשט להרבה כוחות. לעם גדול. להיכנס לכל פינה, לכל תחום, לכל עניין, לאין ספור של כישרונות, אין ספור של פרצופים ושל דעות. פתח תורה. תורה עשירה. אז כל אחד צריך להרגיש שהוא לא יכול בלי השני. והאבא צריך להרגיש עבודה של אבא. להרגיש שכל מה שהוא רוצה, בנים. הוא רוצה מישהו שימשיך אותו בצורה הרבה יותר משוכללת ממנו. והבן צריך להיות קשור כל כך להרגיש שהוא רוצה את האבא בתוכו. הוא רוצה להרגיש את האבא בקרבו, הוא רוצה לשאוב מהאבא. מהיכולת של דור אחד לבוא לקבל מהדור הקודם, למרות שהוא יודע שהוא כבר שונה, וכבר הוא בונה את הניואנס שלו, ובצדק, ובצדק, ימשיך להקשיב לאבא. להמשיך ללמוד ממנו, לספוג ממנו. ואבא יחדיר את כל הרוח שלו בבן, וידע גם לשחרר. אתה בן, תבנה את עצמך. אתה צריך להביא דגם יותר משופר ממני. אני לא אומר שאני כבר אל תזכן, כמו שאומרים, אתה יודע מה זה אל תזכן? אז היא יורד עד לעבודה מוסרית של אבא ובן. ומזה נהיה אבנים ועוד אבן ועוד אבן. איך אומר השיר מהאבנים האלה? ייבנה המקדש, ישיר כזה. אם בער חצב את האבן. אין ערים אל האבות. אני לא עושה דרשות עכשיו על שירים של נעמי שמר. נעמי שמר זה? לא זוכר. לא יודע, אורי שהייתה משוררת חשובה. אין ערים אל האבות, אבל לא רוצה סתם להמציא דרשות. אבל לענייננו, האבנים האלה זה אב ובן ואב ובן ואב ובן ואב ובן ואב ובן. בונים אבנים. אל תקרי בנייך, אלא בונייך. תלמידי חכמים נקראו בנאים באיזה מקום. הרב אמר, אני בונה האומה. אז כל אחד מאיתנו צריך להיות בונה. מה זה בונה? לשים עוד אבן בנדבך. אמרנו שבת, מסכת שבת, שנה שם. תוסיף עוד אבן. מי זה האבן? האב והבן שלך. תוסיפו, תעבדו ביחד. האב, תכניס את כל מה שאתה רוצה בבן. בן, תספוג מאבא ותהיה מה שאתה. אז ייבנה עוד אבן. זה סוד המעבר
בין אבות לבנים. ולכן ויחי יעקב. יעקב ממשיך לחיות. זה כואב. להיפרד מאבא אין כואב מזה. נסתמו עיניהם של ישראל. מצרת השיעבוד. מה זאת אומרת להיפרד מאבא כזה כמו יעקב? זה... העולם חושך. אבל זה לא נגמר בזה. אחר כך... אבל זה פלא, אני מסיים בזה, זה ברמת הפשט זועק. כי בדרך כלל, שמזכירים את השנים של הבן אדם, זה כשמודיעים שהוא נפטר. והיו ימיו זה, ויגבב. פה, ויחי יעקב בארץ 17 שנה, והיה ימי יעקב שני חייו, 7 שנים, 400 שנה, הייתי אומר, טוב, זה מספרים בסוף. בעצם כבר זה הסוף פה. יעקב אבינו, הוא פועל את כל הפעולות שלו עכשיו, שהוא... מה היה אחריי? הוא לא עוסק בעצמו כבר. הוא עוסק במה היה אחריי. הוא רוצה להמשיך לחיות בבנים. אז נשאר לנו לברר עכשיו מי זה יוסף ולמה הוא לא חוזר לארץ. ולמה אותו סמים בארון במצרים? הוא לא רוצה לחזור לארץ. הוא רוצה. הוא אמר, הוא משביע אותם. פקוד אפקוד אלוקים אתכם. אבל הוא יעלה איתנו כשנחזור. צריך להבין מי זה יוסף. אבל מאוחר, וגם אני צריך להשאיר לי משהו לסעודה שלישית, אני לא יודע אם נדבר על זה, אני נראה מה יהיה עד סעודה שלישית. אז אני צריך להשאיר בינתיים להתבוננות. חזק ולהתחזק, בשורות טובות.